רציתי היום לדבר על אחד מהלהקות האהובות שלי. כששואלים כללי אותי מה, איזה להקות הכי אתה אוהב בתוך מטל, אני אומר כמובן את איירון מיידן, את סלייר ואת מנוור. אז אני רציתי לדבר על מנוור, על המוזיקה שלהם בעיקר, ואיזה אלבומים אני חושב שהם הכי טובים שלהם. אז בוא נתחיל ככה. קודם כל, נתחיל גם מהנקודה בוא נתמקד על המוזיקה, לא כל כך על מה שקורה מסביב למנוור. מנוור היא להקה אמריקאית, אבות של האפיק מטל דז'ו שלב. נכון שיש להקות גם שקידמו את האפיק מטל, כמו וויזבון אס, הבריטים, באלבום ארגוס שלהם, כמו למשל Heavy Load משווידן, או Manila Road מארצות הברית. אבל בעיקר מנוור הם פתחו דף חדש במה שנקרא אפיק מטל, או אפיק חבי מטל, או אפיק פאוור מטל, איך שאתם רוצים להגיד את זה. וביחד עם וירג'ין סטיל, בתקופתם הם פתחו את הדף הזה החדש, שהיום כמובן יש המון להקות טובות שיוצאות מהסגנון הזה, כמו למשל גרנד מנגוס של היום, ויש עוד כמו ויזיגוף מארצות הברית, וכו' וכו' וכו'. העניין שלנו פה זה, אז אם כן, אנחנו לא ניכנס יותר מדי למה שיש מסביב, את כל הסיפור של לא עלינו, של הפדופיליה שהיה בתוך של קארק לוגן, לא ניכנס לזה, לא ניכנס גם לסטויות שלפעמים מנוור אומרים, לא ניכנס גם לנקודה שהשירים שלהם מבחינת התוכן יכול להיות שירים מאוד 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 יפים בתוכן שלהם, כמו למשל מאונטנס, כן? או כמו למשל או כמו למשל Master of the Wind. אבל מצד שני יש להם גם, ממש, יש להם גם שירים לא כל כך, לא יודע מה, מבחינת המילים והליריקה. אבל בואו נעזוב את זה ונתמקד למוזיקה. מי שאוהב את מנוור ומי שאוהב את מנוור מההתחלה, הוא מבין והוא יודע שהתקופה הראשונה, בעיקר האלבומים הראשונים של הלהקה, הם הכי טובים. התקופה שאפשר להגדיר אותה כתקופה של רוז'ה בוס, אומנם רוז'ה בוש המשיך איתם עוד שתי אלבומים אחרי ארבע אלבומים הראשונים. ורוז'ה בוש, דרך אגב, יש אלו שמומים שיש לו גם, שהוא גם יהודי, מארצות הברית, מניו יורק ומברוקלין, שהוא התחיל בתוך הלהקות של הפאנק, עד שהוא התגלגל למנוור. ואפשר לבוא להגיד היום שבאמת ארבע אלבומים הראשונים הם הכי טובים. אחר כך יש איזו תקופה ביניים, ואחר כך אנחנו מדברים על התקופה השנייה של מנוור, שגם היא לא רעה לגמרי, אבל היא לא מגיעה לקרשוליים של התקופה הראשונה. אז בואו נראה את האלבומים אחד לאחד, ואני אדבר כמובן מה אני הכי אוהב, ואני מתחיל ממה שאני הכי אוהב, ואני מתקדם לקראת מה שאני אוהב פחות. כמובן גם בואו נגיד, חייבים להגיד אריק אדמס, הזמר של מנוור, הוא אחד מהזמרים הכי טובים במטל בכלל, במדרגה של ברוס דיקינסון, במדרגה של רוב חלפורד, או של רוני ג'יימס דיו. אוקיי, עכשיו בוא נתחיל. אז אם שואלים אותי, מה האלבומים האהובים שלך של מנוור, ומאיפה אתה מתחיל, כאילו, לשים מהאלבומים הכי טובים עד האלבומים הפחות אהובים, אז אני אתחיל מהכי טובים. מבחינתי, האלבום הכי טוב כמובן זה האלבום השלישי שלהם, Hail to England. Hail to England, בגלל דווקא שירים כמו Blood of My Enemies, כמו למשל Kill with Power, Hail to England, Army of the Immortals, וכמובן השיר המיוחד Breeds of Death. אוקיי, ואני ממשיך מכאן, ואני יודע שאני אומר Hail to England, שיהיו אנשים שיגידו לי, איפה הידו גלורי רייט? מעדיפים את הידו גלורי רייט לשים ראשון, אבל אני שם אותו דווקא אותו ראשון. שני דווקא, אני בוחר את האלבום הרביעי שלהם, את ה-Sign of the Hammer,
שיש לו כמובן מאוד שירים טובים, כמו גויאנה, קולט אוף דה דאמפט, כמו סיין אוף דה האמר, כמו למסל מאוטנס, וגם תור דה פאוור הד. וכמובן פה אני, כמו שדיברתי בווידאו אחר, אני לא מדבר כל כך על על הקובר הלא כל כך נחמד, יש לו איקונוטציה נאצית בפנים, אמנם הם לא נאצים, לא קשורים לנאציזם, אבל עשו את הטעות הזאת לשים משהו מאוד פרו-נאצי בקובר שלהם. ואני ממשיך עם, כמובן עם ה-Into Glory Ride, שהרבה אנשים דווקא אומרים שמבחינתם הוא האלבום הכי טוב, אני שם אותו דווקא כאלבום שלישי אהוב מבחינתי. ויש פה גם שירים מאוד מאוד חשובים, כמו Secret of Steel, כמו Gloves of Metal, כמו Revelation, March of Revenge, אבל כללי האלבום הוא יותר דומי, יותר דום מבחינתי יחסית לצליל של המנואל. אחר כך אני מתחיל עם הדבוט שלהם, עם האלבום הראשון שלהם, Battle Hymns, שבו הוא מחולק לשתי חלקים, כן? החלק הראשון של האלבום הוא דווקא שירים יותר של hard rock, אוקיי? והאמת היא שלמנוגור תמיד היו גם שירים יותר לכיוון hard rock או heavy metal, פשוט אפילו לא epic. אבל אחר כך מתחיל, החלק השני של האלבום מתחיל עם האלבום, עם השירים היותר של epic, למשל כמו השיר מנוגור, Dark Avenger, Williams Tale of the, זה של השיר של בס של דמיו, וכמובן השיר Battle Hymns. מכאן אני עובר לאלבום בין שתי התקופות, התקופה הראשונה לתקופה השנייה, אלבום שכבר ראש דבוש הוא לא היה איתם, אבל זה אלבום מאוד מאוד טוב, The Triumph of Steel. זה דריום אוף סטיל, ויש לו בהתחלה גם שיר ארוך, מחולק לכמה פרקים, לשמונה פרקים שקשורים למלחמה של איליאדה, מה שנקרא הסיפור של מלחמת טרויה, מהמיתולוגיה היוונית, ובו יש שירים מאוד טובים כמו Hector Storms the Wall, כמו Metal Warriors, כמו Spirit Horse of Cherokee, The Power of the Sword, The Demon's Whip, Master of the Wind, אחד מהשירים הכי טובים של מנוגור. וזהו, אחרי Triumph of Steel, לבחינתי מתחילה ההידרדרות של מנוגור. אחר כך אני אשים את האלבום האחרון של ראש דה בוס נמצא בו, Kings of Metal. Kings of Metal, שמבחינתי יש בו גם השיר הכי טוב מבחינתי של מנוגור, Highland Kill, אבל לא רק, למשל Kings of Metal, אפילו שזה שיר יותר hard rocky, הוא דווקא מאוד נחמד. Heart of Steel, The Crown of the Ring, Kingdom Come, the Blood of the Kings, שירים מאוד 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 טובים מבחינתי, אבל פה כבר מתחילים להיות קצת חולשה, אבל בכל אופן מבחינתי זה גם האלבום עם הקובר הכי טוב שהיה אי פעם למנוגור. ואלבום עוד אחד שבו משתתף רוס דה בוס, החמישי, Fighting the World, שאוקיי, עד אותו תקופה הוא היה האלבום הכי חלש, אבל יש לו בו גם שירים מאוד מאוד טובים, כמו למשל Fighting the World הוא גם נחמד, Defender, שזה מאוד מאוד יפה, כן? Holy War, Master of Revenge, Black Wind, Fire and Steel, שהם גם שירים מאוד טובים וקלאסיים של מנוגור. ואחר כך אנחנו עוברים לתקופה השנייה של מנוגור, היותר בוא נגיד המודרנית, שהאלבום הכי טוב מכל התקופה השנייה זה כמובן Warriors of the World, שזה הביא גם הרבה אנשים חדשים, אוהדים חדשים אצל מנוגור, וגם עם קובר מאוד מאוד יפה, ופה אני כמובן, אני אוהב את Call to Arms,
Swords in the Wind, Warriors of the World United, כמובן, שהפך להיות אחד מה, גם קלאסיקות של Manowar. Heart of Doom, House of Death, Fight Until We Die. כן, שירים מאוד מאוד יפים של Manowar. ופה אני ממשיך עם האלבום האחרון שלהם עד כה, The Lord of Steel. The Lord of Steel, שבו יש לו גם שירים יפים, למשל Blacklist הוא אחד מהשירים הכי טובים, החדשים יחסית שיש למנוור, בסדר? אבל גם עם שירים נחמדים כמו The Lord of Steel, כמו Manowar Warriors, Born in a Grave, כמו Engringo, כמו Hail, Kill and Die, The Kingdom of Steel, כן, שירים די טובים של Manowar, ועדי שלב האלבום הזה ממשיך את הדרכו של Warriors of the World. ופה אני מסגם עם שתי אלבומים האחרונים, מבחינת חסיבות שלהם. Louder Than Hell, Louder Than Hell, שהוא לא אלבום רע לחלוטין, אבל כשאתה שומע אותו על יד האלבומים האחרים, הוא די חלש, די חלש. פה מבחינתי, אני... השירים האהובים זה היה כמובן הקינק, השיר קינק והאינסטרומנטל My Spirit Lives On, אוקיי? ואני מסיים עם האלבום הכי גרוע מבחינתי, Gods of War, Gods of War, שחוץ מ-Sons of Odin ו-Gods of War, בפנים רוב האלבום הזה הוא אלבום גרוע, יותר מדי יש שירים, אפילו לא בדיוק שירים, אלא פתיחות לשיר, של שירה, המון, המון שירים כאלה, אינסטרומנטל ואטמוספריקס, הם לא מגיעים אפילו להיות שיר, אידרלודיום, מה שנקרא, בקיצור, עדיף שלא היו מוצאים את האלבום הזה, או את, את האחד או שתיים מהשירים הטובים שיש בתוך האלבום, היו מוצאים את זה רק KP, היו פותרים המון בעיות. פה זה הדבר הכי חלש שהוציאו אי פעם Manowar, וברוך השם שזה לא אלבום האחרון, ואחריו הוציאו את The Lord of Steel, שהוא ממש ממש יותר טוב ממנו. אלו אלבומים מבחינתי החשובים ביותר, או פחות חשובים, כלפי הלהקה שאני מאוד אוהב, Manowar, מירושלים, מישראל, Stay Metal ו-Stay Heavy.